ותגיד עוד פעם את זה. על מי אתה מספר? על שלמה אפשטיין. ואת מי הוא הציל אתה אומר? שלמה חגואל? כן, חגואל יוסף. יוסף חגואל. אני לא זוכר בדיוק את הפרטים. תוראי. טוב, עוד פעם, אותה, מה שמך? אביטל גבע. גבע? אביטל. טוב, מה היה התפקיד? אתה מ"פ גם כן? אני סמך מ"פ. סמך מ"פ. טוב, תספר בבקשה, באותה דרך סיפור. אני במלחמה הזאת הייתי סמך מ"פ, אבל עד המילואים האלה הייתי המ"מ שלו. הוא היה החובש של המחלקה שלי כמה שנים. ובמקרה זה אני גם נפצעתי באותו מצב שהבחור הזה נהרג, אבל הוא נהרג כשהוא הגן על פצוע בזמן חבישה. והיה כמובן כדאי לראיין ולתפוס את הבחור הזה. טוב, אנחנו ננסה לעשות את זה. בינתיים ספר על המשימה שהוטלה על הפלוגה שלך. הפלוגה שלנו הייתה צריכה גם כן להתקדם בדרך שכם אחרי פלוגה א', להחליף את פלוגה א', שהיא נכנסה הראשונה. והכוונה הייתה להגיע עד לחומה של העיר העתיקה, ומשם לנסות להגיע למוזיאון רוקפלר. כמובן, כמו שזה שהקדים אותי, המשימות לא היו ברורות, אלא במידה ואיזה כוח נתקל, איזה בעיות יהיו, לכן אנחנו היינו צריכים להחליף פלוגה ברגע שהיא נגמרה, ואותנו היו מחליפים ברגע או שהיינו מתעסקים יותר מדי עם מי ששמה, או שהיינו נגמרים בנגמר הכוח הזה. במציאות תפסה אותנו הפגזה בשטח הערכות. במחנה ישראל? במחנה ישראל. הפלוגה שלנו חטפה 45 פצועים באותה הפגזה, אני גם הייתי בתוכם. ובעצם תוך כדי זאת אומרת, אנחנו, ההפגזה שתפסה אותנו, הפלוגה שלפנינו כבר נלחמה, אנחנו היינו צריכים בהתקדמות להחליף אותה. וכמובן, תוך המתחים האלה, התחילו לפנות את הפצועים, אני גם הייתי בין הראשונים. היית בין הראשון שפונו? שנפצעו, אני הייתי שם הראשון בפלוגה, אז המתח הראשון פגע בנו ובתאגד של הגדוד. מפקד הגדוד אנחנו בדיוק אחרי מפקד הגדוד ואחרי התאגד, זה מחלקת החופשיים של הגדוד. אנחנו נפצענו במתח הראשון, ותוך כדי פינוי שלנו לאחור, הבגזים תפסו גם את האלה שפינו. נפצע על ידי גם בחור שסחב אותי, ועד שאחד המפקדים מצא איזה בית שהמחנה ישראל, איזה מרתף, והכניסו אותנו. המרתף הזה התמלא מהר מאוד. זאת אומרת, כל ההתרחשות היא עוד במה שהיה גבול ישראל עד לחמישה ביון. כן. הכניסו אותנו לתוך מרתף, וכמובן המרתף התמלא ולא היה מקום לפצועים. הפלוגה שלנו היה 45, אבל גם עם התאגד היו שם הרבה יותר. וחבשו גם בחצר. והפגזים, באיזושהי סיטואציה, אני הייתי כבר שכבתי בפני, בתוך החדרון הזה, אז נפל גם בחוץ איזה מטח. הבחור הזה, שלמה אפשטיין, הוא חבש באותו זמן את חגואל שנפצע שמה על ידי, ולפי מה שחגואל מספר, אז הפגז נפל איזה מטר או שניים ממנו, ובאותו רגע הוא נשכב עליו, הוא רוסס מרוססים ומת אחרי זה. והוא ראה את נפילת הפגז, או שמע שריקה של פגז? מי, חגואל? לא, אפשטיין. כן, שומעים את השריקה. הוא שמע את השריקה וכיסה, גונן עליו בגופו. כן. הוא תוך כדי חבישה, שומעים את השריקה, ואתה לא יודע אם זה ייפול עליך או בצד, ו... כל זה עוד קרה בשטח ישראל, סליחה. לא... יש חשיבות, לדעתי, לשאלה, אם זה היה ניסיון לגונן עליו ממש בגופו. זה היית צריך לשאול את אותו הבן אדם. את חגואל. מה הוא סיפר?
הוא סיפר שכן. זה מה שחשוב. היה עוד עד ראייה לדבר הזה. מי זה? קוז'ארו אחד. קוז'ארו סלמן. אתה לא יודע איפה הוא מתנה. הוא פה בתל אביב איפשהו, לא? עכשיו, מה אתה יכול לספר על אפשטיין זה? מה אתה, אתה הכרת אותו, אתה אומר, במשך כמה שנים. כן. הוא שקט. אני לא מבקש אותך הספד, אבל כן. תאר לנו אותו. משהו מיוחד, הוא... הוא היה רווק. נדמה לי חבר משק חבר משק חצירים איזה זמן. הוא היה שקט. חייל טוב? חייל טוב. טוב מאוד. עכשיו אתה רוצה שגיד שבא? לא, הוא מת, בסדר. אבל אין לי מה להגיד.